נשאר לפסח? מה אם אתה גיל? אשתי נשארה בניו יורק, לימודים ועבודה, וחוזר לעשות החג שם. ודרך אגב, מי פה בתהליך של גרין קארד, מי רוצה לעשות ניירות וזה? פוחדים להגיד. יש לי פה כמה גרין קארדים שאני מחלק, פרסים. קיצור, שום דבר, אני חוויה אישית, אני 10 שנים בארצות הברית, נתתי כליה וחצי בשביל הגרין קארד, קראו לי את הנשמה, הבוס שלי, עבודה, כמו שאתם רואים על הפורום, פי 4 זמן, לילות, שבתות, סופי שבוע, קראו לי את הצורה, בסוף קיבלתי את הגרין קארד, ואז אתה מקבל פתאום טלפון מאמא שלך, כאילו לא מאמא שלך, מאח שלי, שאמא שלי במיון, ואז אתה מרגיש רחוק, ואז אתה בא לפה לשבוע, ואתה כל כך נהנה, אז תעריכו את מה שיש לכם פה. אתם לא חייבים לגור שם. זה יותר, אין ספק שמבחינה כלכלית, זה שיפור רציני, מבחינת מימון, אבל תתחברו עם גורמים שיכולים להביא לכם מימון. אני אראה לכם בהרצאה שלי של המולטי פמילי, שאני מביא מימון אמריקאי בתור אמריקאי. יש לכם את עידו, יש לכם כל מיני גורמים ש... אבל בסופו של דבר אין כמו המדינה שלנו. אין כמו ישראל, אין כמו להיות קרוב להורים, במיוחד שההורים מזדקנים. אז אתם יכולים... שמה? מסכימה. כן, אתם יכולים לעבוד מאוד קשה על הניירת, ובסופו של דבר כל הזמן יש את הפחד של הטלפון הזה, שההורים חולים. אחרי שנשבעתי אמונים לאמריקה חזרתי לארץ. כן. שמה? אחרי שנשבעתי אמונים חזרתי. יש מצב, יש מצב. יש לי עוד שנה ככה להפוך לאזרח. נראה לי נבוא לאיזה... לפחות לאיזה תקופה. גם שם באנו לתקופה ונשאר, אבל נבוא לתקופה ונשאר. צריך אבל לקנות מספיק נכסים לפני זה. מספיק בניינים. טוב, יש פה כל מיני הגדרות. זה הרצאה מתקדמת, מי שלא ראה את ההרצאה הקודמת. אתה מצביע, לא ראית? לא, לא. נדלנל רואה אותך. סימן לי משהו. אוקיי. לא, כמעט הוצאתי אותך. תיזהר. אוקיי, אז אני אדלג עכשיו על ה... זה דברים שתוכלו אחר כך לראות בווידאו. זה מונחים בסיסיים, איך מחשבים קאפ רייט. יתרונות וחסרונות של קאפ רייט, מצבים שקאפ רייט לא עובד כל כך טוב, קאש און קאש, תשואה, אני פשוט, אני לא רוצה להשאיר אתכם פה יותר מדי זמן, יש פה כמה מונחים של מימון מתקדם, הפרמננט לון בקומרשל, בבניינים, זה לרוב הלוואה ל-20-25 שנה, שכל 5 או 10 שנים הריבית משתנה. עכשיו מיני פרם זה לרוב הלוואה שמשלמים רק את הריבית ואפשר אמורטיזיישן, המשך תשלום ההלוואה יכול להיות גם 20-25 שנה אבל הזמנים מאוד קצרים אז יש פה רק טיפ מסוים, אתם הולכים להארד מאני וכולי ברידג' לון לעומת ברידג' לון זה לרוב הלוואה שתיקחו באופן פרטי והיא הרבה הרבה יותר יקרה ממיני פרם שזה הלוואה כמעט זהה שהבנק נותן לכם בריביות אפסיות אז זה דברים שאני משתמש. פה הבניינים שאני עובד עליהם, אני תמיד מנסה להגיע, להשתמש בהלוואות שהן non-recourse, שזה אומר שאני לא אחראי אישית במידה והנכס לא משלם. מה זה אומר אחראי אישית? הולכים על הבית שלי, על הנכסים שלי, כמו הרמת מסך. כיום, עם המצב היום, היום בשוק, זה היה שנכסים מעל מיליון דולר, הלוואות מעל מיליון דולר, אתה מקבל non-recourse, היום רוב הבנקים כבר לא מדברים איתך פחות מ-$2 מיליון, והשקף הזה מדבר על carve-outs, bad boy guarantee, שזה מצבים, אתם צריכים ברגע שאתם חותמים על הלוואה כזאת, ואני רואה נהיינו מהעורך הדין, מוזמנת גם לעלות ולהרחיב יותר ממני. כן, אין ספק, זה ממש על קצה המזלג. אבל זה נקודות שאתם צריכים לראות ברגע שאתם חוזרים, אתם אומרים וואלה יש לי non-recourse, אני לא אחראי לשום דבר. אז כל המצבים האלה, זה מצבים שבהם אתם כן אחראים על ההלוואה, למרות שלקחתם הלוואה שהיא non-recourse, פרוד מן הסתם, רימיתם את הבנק, אם יש toxic waste, אשפה בתוך, אשפה רעילה בנכס, אם אתם פוגעים בנכס במכוון, באתם עם גרזן והרגתם. כן, אני פשוט קורא, אני לא זוכר. אתה יכול לקרוא מהמחשב. שמה? לקרוא מהמחשב. אוקיי. מהגב שלי לא איפה? אוקיי, אם אתם שמתם משכנתא שנייה לנכס בלי להגיד לבנק, גניבה של ביטוח, זאת אומרת,
באתם ו... הונאת ביטוח ומיסרפרזנטיישן, אמרתם שזה 50 יחידות וזה 20 יחידות. זה לדוגמה, אוקיי. עכשיו, מה שהזכרתי גם בפורום, אני אראה לכם, אני מקבל משהו כמו 10 דילים בשבוע למייל. עכשיו, הדילים האלה זה דילים של מולטי פמילי, 50 יחידות, 40 יחידות, אני צריך לדעת מהר בשוק שאני עובד, אם העסקה היא טובה או לא טובה. אז כמו שאמרתי, זה הרצאת המשך להרצאה הקודמת. ההרצאה הקודמת נמצאת בערוץ היוטיוב שלנו. דרך אגב, מי שלא מכיר את ערוץ היוטיוב, כל הסרטונים שעולים, אתם יכולים לקבל התראות בערוץ היוטיוב, גם על לייב שהיה בחוץ, נכנס לערוץ היוטיוב שלנו. ממליץ לכם להירשם, לקבל עדכונים. ויש שם גם את ההרצאה הראשונה. אז מה שבהרצאה הראשונה הדגמתי, שאני עושה סריקה, כמו שסיפרתי לכם על הדירה בבת ים, אני עושה אותו דבר, יותר מתוחכם, מולטי פמילי, יותר נתונים, משהו כמו 70 פרמטרים שאני בודק ומשווה, אבל אני בודק את כל השוק. אני מכיר, לומד להכיר את כל השוק, וזה דיברתי שם. אז מה זה נותן לי? בהרצאה הזאת אני אגיד למעשה מה זה נותן לי. אז פה זה האקסל שהראיתי שאני משתמש. אני מבין עכשיו שבשוק שלי, יוניט ממוצע של 1-2 bedroom עולה 65,000 דולר. ושכירות שלה זה 920 דולר. ודרך אגב, אתם כבר יכולים לראות שלעומת, זה למה אני עכשיו במולטי פמילי. כי במצב של השוק היום, אם ראיתם בהרצאה הקודמת, מולטי פמילי הם הכי יציבים לאורך זמן, גם בתנודות, שהיה ב-2008 נחיתה. מולטי פמילי, אנשים גרים, אם אני עכשיו גר בבית, עם גראז' והכל, וחס וחלילה, איבדתי את העבודה, והפורום נסגר, ואין לי השקעות, ואין הלוואות, ואין שום דבר. באופן טבעי אני אעשה דאונגריד לדירה. אוקיי? קרוב לעיר, קרוב לסאבווי, קרוב למקומות תעסוקה. גם במחירים האלה אתם יכולים לראות... מה זה? מדלנל. 65,000 לדירה עם 920 דולר שכירות, אתם יכולים להבין את התשואות. אז זה הנתונים שאני ראיתי בממוצע לשוק, ועכשיו... מה שלמעשה הטיפ הזה בא להגיד, איך אני בא ומנטר עסקאות באופן מהיר. אז אני עכשיו מקבל עסקה חדשה, ככה זה בא במייל, 14 יוניטס, 1.3 מיליון דולר. טוב, לא טוב, אין לי מושג. אז אני ישר עושה חשבון, יחידה אחת שמה, 92,000 דולר, וזה כבר משופץ. אז כל אחד לפי פרופיל ההשקעה שהוא מחפש. אני מחפש value add, מה שראיתי לכם פעם שעברה, אני רואה פה הנהונים, שאני יכול להוסיף ערך לבניין, ואז לעשות לו ריפייננס ולהעלות את ערך הבניין. או להגדיל את הקיוב הזה. שמה? או להגדיל את התפוסה שלו. כן, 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 זה גם, אם יש לו 30. הבעיה עם זה, שאם אתה לוקח פייננסינג מהבנק, לרוב הם רוצים לראות לפחות 70% תפוסה. אז אתה לא יכול לקנות 30%, אלא אם כן אתה בא עם קאש. או עם קבוצת משקיעים שמתאגדים. כן, אם אתה בא עם קאש, ואז אתה יכול להביא באמת דילים של 30% תפוסה ולהעלות אותם ל-100, ואז אתה עושה את האפסייד הכי גדול, אתה עושה ריפייננס הרבה יותר משמעותי. ברגע שאתה קונה כבר נכס שיש לו 70, 80, 90% תפוסה, הוואליו כבר שם. עכשיו פה, למשל בנכס הזה, יש קאץ' שהוא קיבל הנחה בטקסס ל-10 שנים, בגלל שהיה שם סקשן 8 וכולי, וזה הולך להיגמר בג'ולי, בראשון ליולי 2019. אז מי יכול פה לנחש למה הבעלים של הנכס הזה רוצה למכור אותו? בדיוק. אז אני כבר מבין שהעסקה הזאת לא משהו. נכון? ותראו, 2,500 דולר לטקסס. אוקיי, אתם זוכרים מה היה הממוצע שלנו? 1,450. נכון? אז אני כבר מבין שאני נמצא פה 974 רנט, פחות או יותר שוק. אם זה היה 1,300, 1,400 רנט, וואלה, הייתי עושה drill down, הייתי אומר, יש פה איזה משהו. אבל הסחירות היא מה שאני רוצה להביא את הנכס. הם כבר עשו את זה. הם עושים עליי את הכסף, הם עושים עליי את הפליפ. זאת אומרת, זה לקנות פליפ. זה לקנות מישהו שקנה, שיפץ ורוצה לעשות עליי את הרווחים. אם לא הייתי משקיע נדלן, הייתי אומר, וואלה, לא יודע, זה זוג פנסיונרים שיש להם 10 מיליון דולר שהם חסכו ב... עשו בוול סטריט, או עובדים בדוקטורים וכו'. וואלה, עסקה רגועה, הם לא מבינים יותר מדי ניתוחים וזה. אבל אנחנו מחפשים value add.
אוקיי. אז פה יש לכם את ההשוואה. אתם יכולים לראות שעם כל זה שזה fully renovated, גם צריך להבין, נניח והמצב, אני רואה את ה, בשוק, את המצב של הדירה עצמה, נניח וצריך לשפץ אותה. 30 אלף דולר שיפוץ, אתה עושה קומפלט פעמיים. אז צריך גם להבין את העלויות של השיפוץ. וטקסס פר יוניט, הדבר הזה, זה לזרוק כסף out of the window, כי כל הכסף של המיסים לא נותן לך שום דבר, אלא אם כן אתה מקבל בתי ספר הרבה יותר טובים, או משהו ש, למשל בלונג איילנד, איפה שאני גר, אני משלם מיסים מטורפים, אבל הילדים שלי הולכים לפאבליק, והרמה שמה, הבית ספר הוא בטופ 10 של ארצות הברית, אז יותר טוב מפרייבט, אז אני משלם מיסים גבוהים, אבל יוצא לי הרבה יותר זול למיסים האלה, מאשר לבוא ולשלם לכל ילד שלי פרייבט סקול, אז אני לוקח את זה בחשבון, שווה לי לשלם את המיסים האלה, אני מקבל חזרה. יש שיטור קהילתי, יש תברואה וכולי, רמת חיים מאוד גבוהה, המיסוי. פה, בשכונה הזאת בקונטיקט, המיסוי הגבוה הזה לא נותן לי איזשהו אקסטרה. זה איזה C-C-. זה לא שיש שם איזה בית ספר מצוין. עסקה נוספת. אוקיי, אז פה כבר קצת יותר מעניין, 52 אלף, אבל זה עדיין... זה פחות מהמחיר שוק, אוקיי, אז זה כבר מתחיל להיות יותר מעניין. יש פה חנייה, שחנייה אני יכול להזכיר ב-50 דולר לחנייה לחודש, הכנסה נוספת. היה fully renovated, אבל לפני 10 שנים, אז אני יודע שהמצב לא יכול להיות כזה גרוע, לפחות מאחורי הקירות. אני אעשה קוסמטיקה, אבל מאחורי הקירות, לפחות החיוות, הצנרת, PVC וכולי, מצב סביר, כי לפני 10 שנים עשו אותו חדש. ויש, למשל, בבניין הזה, שדרך אגב זה נכסים שעכשיו עומדים להשקעה, שאתם יכולים לפנות אליי, וזה נכסים שאנחנו מגייסים להשקעה משותפת. למשל, הבניין הזה. ה-7 units. אוקיי, אז אתם רואים שפה המחיר ליחידה הוא משהו כמו 15,000 דולר מתחת למחיר שוק, ויש לך פה מסעדה ש-50 שנה שם, והם לא הולכים לשום מקום. מסעדה משפחתית, והם משלמים גם פי 2.5 שכירות משאר הדירות. השכירות שם היא בממוצע 800 דולר, 1521 טקסס. אז אני רואה שאני עומד פחות או יותר על הממוצעים, אני לא משלם יותר מדי טקס. השכירות, יש לי קצת פוטנציאל להעלות, אבל השכירות סבירה. אבל מה שמאוד אטרקטיבי לי פה, ששווה לי לעשות drill down ולבדוק את ה-net operating income בנכס כזה, זה לא אומר שעכשיו אני לוקח את הנכס. מפה, זה הסינון הראשוני שלי, מתוך 10 נכסים שקיבלתי השבוע, זה נכס שאני... רק עליו אני אבזבז את הזמן שלי. על שאר הנכסים אני בכלל לא אבזבז את הזמן, כי זה בכלל לא... אין פה משחק, אין פה פרמטרים למספרים. אתם יכולים לראות פה את ההשוואה. אוקיי, יש לי פה קצת פוטנציאל ל-value-ed לסחירות. המיסים ליחידה פחות או יותר בנורמה, אבל המחיר לכל יחידה הוא הרבה יותר נמוך. אז אפילו אם לקחתי average של 5,000 דולר שיפוץ לכל יחידה, אני עדיין פחות ממחיר שוק, אוקיי? והמטרה של כולם זה למכור פחות ממחיר שוק. כל זה עוד לפני מסע ומתן. כן, נכון, זה המחיר הסטנדרט. אוקיי, אז פה אני משווה בין שתי העסקאות. איזה עסקה יותר טובה? פספסתי, אני מתחיל מההתחלה. לא, אתה... למה אתה מחפש? מה? לעומת האברד של השוק, עסקה שמעניין אותי להיכנס מתחת למחיר שוק. נכון. אז ככה אני עושה סקרינינג, כי אתה מקבל כל כך הרבה עסקאות, אתה לא יכול לכל אחד לבוא. עכשיו אני אראה לכם עסקה שדרך אגב נמצאת באתר שלנו, שאנחנו מגייסים משקיעים אליה, שזה פורטפוליו של 5 בניינים, שהוא כבר נכנס לחוזה, והיה שם בעיה של פייננסינג, ועכשיו קיבלתי ממש שבוע לפני הכנס שיש מצב להיכנס לעסקה הזאת שוב, וזו עסקה שאני כבר עובד עליה במשך חודשיים, למי שראה את ההרצאה הקודמת, הזכרתי אותה. זה פורטפוליו של 5 בניינים. המחיר המבוקש הראשוני היה 2 מיליון דולר, וכל הנתונים פה זה נתונים שהם לפי הניתוח הראשוני שלי, שאמרתי הולכים להגיש 1.8 מיליון. בינתיים הורדתי בנגושיישן 400 אלף דולר, ממחיר של ממוצע של 47,000. אתם זוכרים מה היה ממחיר ממוצע של דירה באזור שמה? 65,000?
כבר המחיר ההתחלתי, 47,000, דורש עבודה, אבל עבודה של משהו כמו 5-10 לדירה. אוקיי? אז כבר פה זה 20,000 פחות. אחרי נגושיישן, בגלל, אחרי שעשיתי שם סיור וראיתי את המצב של הדירות, צריך עבודה, הורדתי עוד 400,000 דולר. אוקיי? אז זה הפך מ-interesting ל-very interesting. אוקיי? תזכרו שה-average היה 65,400. אוקיי, עכשיו פה אני ארוץ מהר, כי כבר יש לי 4 דקות. אוקיי, אז דבר ראשון, אני ממפה, וזה הרבה עבודת שטח, לבדוק את כל הדירות, כמה כל דירה מכניסה, ממוצע כללי של כל הפורטפוליו, כמו שיוני הזכיר, שברגע, גם במולטי סינגל, ברגע שקנית באזור בעייתי, במחירים האלה של 50-30 אלף לדירה, קנית פורטפוליו, הפורטפוליו הזה היום, זה דרך אגב משהו שאין לו כל כך value-ed. יש value-ed לפוטנציאל של העלאת הסחירות, כי הסחירות פה היא 750, שהממוצע בשוק הוא 950, אבל זה בגלל המצב של הדירות. אז כל פעם יוצא דייר, אתה משפץ, מכניס דייר חדש, בגלל זה לרוב refinance לפורטפוליו כזה לוקח לפחות 3-4 שנים עד שכל הדיירים יוצאים, אתה משפר, מכניס את הדיירים, אבל כבר עכשיו, אני חושב שהרבה מכם יראו את זה כבטוחה, כיתרון, ה-occupancy שם, כאילו הסחירות של הבניין, 97%. רק שלושה ריקים. זה מראה לכם על האזור, זה מראה לכם על הביקוש, אוקיי? אז יכול להיות שהייתי אומר לכם 60, הייתי אומר, וואו, אפשר לעלות. אוקיי, אני ארוץ עכשיו ממש מהר. אוקיי, 1,600 סחירות. ההשקעה הזאת, אוקיי, כל הדברים האלה אתם יכולים לקרוא באתר, אז אני לא אבזבז את הזמן. אוקיי, זה מסביר לכם על ההשקעה, השקעה איתי. זה מידע שרק אתה מקבל? כל המידע הזה זה מידע שניתחתי אותו כבר, אוקיי? ושמתי אותו באתר, חלק חשוף לכולם, חלק חשוף למי שפונה אליי אישית ומקבל סיסמה לאזור שכל הדברים האלה. האופטימיסטיק, יש 4 ניתוחים. מצב קיים של 700 דולר לדירה, אופטימי, ופסימי. אני אף פעם, מה שהסברתי בהלוואה הקודמת, בהרצאה הקודמת, אני אף פעם לא הולך על האופטימי, הולך רק על הפסימי, אוקיי? ופרופורמה. אוקיי? שפרופורמה אני גם לא הולך עליה, אבל זה הפוטנציאל. העליתי את כל הסחירות מ-750 ל-950. אתם יכולים לראות פה שעוד ב-2 מיליון דולר, לא ב-1.6, ב-2 מיליון דולר, הערך של כל הפורטפוליו עלה ל-2.9. זאת אומרת, אני בא, עשיתי את העבודה 4 שנים, החלפתי את כל הדיירים מ-750 ל-950, שזה בחיר שוק, זה לא איזה פנטזיה. זה לא אני אומר, אני רוצה עכשיו כל אחד 1,500, אוקיי? Okay? עשית עבודה, החלפת, חברת ניהול טובה, עבודת שטח. היתרון שלי גם, מי שלא ראה בהרצאה הקודמת, אני שעה וחצי משם. זאת אומרת, משהו קורה, מביאים גג, מחליפים זה, אני נכנס לאוטו, ואני אני רואה שלושה גגנים, ואני רואה מה זה. אוקיי, okay. אז יאללה, אני רץ קדימה. טוב, כל זה יש לכם באתר, תוכנית הצטרפות. זה תוכנית הצטרפות לעסקה הזאת, כבר חצי מגויס. וזהו, זה הפרטי קשר שלי, מי שלא מכיר, קוראים לי ליאור, אני מנהל איזה פורום שלא יודע אם שמעתם עליו. זה הכל.